לשבוע הבא. גילי, בואו נחזור על הדברים, הכותרת שהבאת כאן בתחילת המשדר. ישראל נערכת לשלב הבא, מה זה בדיוק אומר? כן, מה זה בדיוק אומר אנחנו לא יודעים הכל וגם יכולים רק להערך. אני רוצה דווקא כן להתמקד על מה שאנחנו כן יכולים לומר. קודם כל, שבוע הבא יהיה השבוע השני, השלב השני של המלחמה הזו, ובישראל נערכים לכמה דברים, גם תקיפות משמעותיות, גם אותו פרוץ, אותה קריאה, יש יאמרו מיוחלת לעם האיראני, לצאת ולהביא להפלת השלטון. המוסד כבר מתחיל לטפטף, הטלגרם שלו כמעט בכל יום פונה לאזרחי איראן, אבל אולי חשוב מכך גם צפוי להיות איזשהו מהלך יותר משמעותי. ממה שאני שומעת, בסביבת הנשיא טראמפ, נחושים להמשיך במלחמה הזאת באופן עצים. אבל יש גם קולות אחרים בתוך הממשל האמריקני, שחושש מדעת הקהל, שחושש משיקולי עלויות, שחושש מענייני אנרגיה, ולכן בסופו של דבר זה יכול להשליך גם על המשך הלחימה. גורמים ישראלים שאני מדברת איתם אומרים